30 יום הקדוש ברוך הוא יורד אליך. ואנחנו מתחילים את העסק, ובאמת רק אנחנו נעשה סיום, 30 יום הקדוש ברוך הוא יורד אליך. ואומר לך, בוא, תתפלל אליי. תעשה איתי סליחות, אני קרוב אליך עכשיו, דבר איתי כמו שאתה מדבר לחבר שלך, כביכול, דבר איתי, אני פה בשבילך. איזה כיף, איזה קרבה. ואז 21 יום של דין וסליחה ורחמים, ואחרי זה אהבה ודבקות עם השם. אז אתה אומר, בוא עולם, למה? למה אתה עוזב אותנו? איך? קשה. אז מי מהם אומר את האמת? זה אותה מציאות. המציאות היא אותה מציאות. התשובה היא, העיניים, המבט. גם אני וגם איגל עכשיו מסתכלים על אותה כוס. איגל רואה עיגול ואני לא רואה עיגול. ואני אומר, אין עיגול בכוס. איגל אומר, יש עיגול בכוס. אנחנו מסתכלים על אותה כוס. ולא אני משקר וגם לא אתה. העניין הוא המבט, העין. כתוב, עין, טוב עין, הוא יבורך. טוב עין, חיים, הוא יבורך. כשאתה מסתכל על הדברים בצורה טובה, אתה מושך עליך ברכה. טוב, וזה גם מתקשר אלינו בעזרת השם לשיעור שלנו. אנחנו נמצאים. קודם כל, ברוך השם, בוא נברך את עצמנו בתור החבורה שלומדת קבוע כבר למעלה מ-15 שנה, שיעור ליקוטי מוהר"ן. אנחנו נמצאים היום בתורה עין זין בתניאנה. אפשר לחלק את הספרים, ברוך השם. כן. אז אנחנו נמצאים בתורה עין זין בתניאנה. התורה הזאת היא בעצם מדברת על כולנו. לא לשתות האלכוג'ל, להשאיר לכולם. אין אלכוהול, אני שותה אלכוג'ל. טוב, מיותר לציין שאנחנו כל אחד במרחקים של יותר משתי מטר אחד מהשני, וכולנו עוטי מסכות חוץ מהמדבר. טוב, בואו נתחיל לקרוא קצת את התורה הזאת. אני מקווה, אני מאמין לפחות, שאנחנו נקרא ונסיים אותה היום. איזה תורה? מאוד מעניינת. עין זין בתניאנה. רבנו אומר כך, דע שכל אחד מישראל, אפילו צדיק גדול, צריך שיהיה לו איזה צער בכל יום. מה? זה כבר פצצה, כאילו, אתה מתחיל לקרוא את זה, היום קראתי, לא היום, אתמול, קורא את זה במהלך השבוע. אני אומר עצמי, מה זאת אומרת? מה זה אפילו צדיק גדול? אני יודע צדיקים, חסינים, אני בורא עולם. מה זאת אומרת שיהיה לי צער? לא, מה קרה שיהיה לי צער? אומר רבנו, מה פתאום? דע. עכשיו, כשרבנו אומר דע, זה אומר, אני אגלה לך הנהגת השם בעולמות. איך זה משתלשל? מה קורה בעולם? כל אדם, כל מי שאתה רואה, גם זה שהשכן, הדשא שלו ירוק יותר, תדע שמתחת לדשא יש לו בלגנים. וזה דשא סינתטי וזה בעייתי. אז יש לו צער לדשא של השכן ירוק יותר. לכולם יש. בא רבנו חותם לך על זה. ככה הקדוש ברוך הוא מנהיג את עולמו. עוד מעט תבין למה הוא עושה את זה. דע שכל אחד מישראל, אפילו צדיק גדול, צריך שיהיה לו איזה צער בכל יום. וגם מי שדעתו יותר גדולה, צערו גדול ביותר. בבחינת פסוק בקהלת, קראנו קהלת בסוכות. יוסיף דעת, יוסיף מכאוב. ככה אומר שלמה המלך. עכשיו, וההמתקה, מה זה ההמתקה? למה ההמתקה? לזה הצער שהאדם עובר, הוא על ידי אכילה בקדושה וביראת שמיים. היינו שעל ידי אכילה בקדושה, על ידי זה נעשה ההמתקה, שלא יתגבר הצער ביותר חס ושלום, וגם שלא ישתלשל מן הצער חס ושלום השתלשלות אל הסתרא אחרא. כלומר, הקדוש ברוך הוא שומע, חיים, כן, הקדוש ברוך הוא, בוא נגיד ככה, עכשיו הוא מחלק דברים בעולם לכל אחד ואחד מאיתנו. לכל אחד בכל יום הקדוש ברוך הוא שולח במנה שלו של חיים, של רווחה, של הפרנסה, שהוא נותן לכל יום ויום. עם זה הוא גם שולח לו חלק שנקרא צער. אתה היום הולך להצטער. במה אני הולך להצטער? יש כל אחד והעניין שלו. יכול להיות שאחד יצטער מבחינה רפואית, יכול להיות שאחד יצטער מבחינה כספית, יכול להיות אחד שיצטער מבחינת הראייה שלו את העולם, מבני משפחתו, מאשתו, מכל דיני דברים שהם עלולים להכאיב לו. אומר רבנו, שים לב, עם כל זה שאתה בצער, ועם כל זה שהקדוש ברוך הוא צייר אותך, תיזהר. למה? אתה עדיין בגדרי הקדושה. כן? אתה בצער,
אבל זה לא אומר שאתה חס וחלילה לא בקדושה. אומר, תיזהר שמהצער לא ישתלשל עצבות, ומהעצבות אתה מיד נמשך לצד השמאלי של הסתרא אחרא, ואז אתה בכלל לא במשחק. אומר, נכון, אני שולח לך צער מסוים, תדע איך להשתמש איתו, תדע איך לעבוד איתו, עם הצער הזה. ויכול להיות שכשתדע, ונראה היום איך עובדים, שתדע איך לעבוד עם הצער הזה, אתה, כל המהלך שהשם מוביל אותך עדיין יישאר בגדרי הקדושה. ולכן הוא תן לנו פה כוכבית, תיזהר, תדע איך לעבוד כדי לא לצאת ולהיכנס למדרגת ייאוש או דיכאון, ואז במקום שיהיה צער עם אופציה לשדרוג רוחני, יהיה לך צער עם אופציה לנפילה רוחנית וליציאה בכלל מהקדושה. אז צריך לדעת איך לעבוד עם זה. וזה מה שפה אומר רבנו, שלא יצטער, שלא יתגבר הצער ביותר חס ושלום, וגם שלא ישתלשל מהצער, ישתלשלו שתל עשית רעך, קרי, אני עדיין בקדושה עם הצער הזה. שהיא דין קשה חס ושלום. ועל ידי זה, מה זאת אומרת? על ידי זה אותה אכילה בקדושה. היינו על ידי האכילה בקדושה, שעל ידי זה נעשה ההמתקה, על ידי זה נעשה הפה בבחינת קומת אדם, בבחינת מי שם פה לאדם. היינו שעושה ומשים הפה לבחינת קומת אדם, כי מי שאין אכילתו בקדושה חס ושלום, אז פיו הוא בחינת בעל חי ממש. אבל כשאוכל בקדושה, אז הם משים את הפה לאדם, שנעשה מהפה בחינת קומת אדם. כי עיקר היראה היא באה לאדם בשעת האכילה דייקה, בבחינת לעת האוכל גוש ילום. אין הלום, אומר רבנו, אלא מלכות. עוד מעט נראה את זה, זה גמרא ארוכה, עוד מעט ניגש לכל הדברים האלה, שהיא בחינת יראה, כמו שאמרו במסכת אבות, אלמלא מוראה של מלכות, נמצא שבשעת אכילה הזאת באה היראה לאדם. ועל כן, כשאוכל בקדושה הוא ממשיך על עצמו היראה הבאה לו בשעת אכילה, דהיינו שאוכל עם יראת שמיים בקדושה ובטהרה כראוי, אזי הוא מכניס את בחינת המלכות, שהיא בחינת היראה, לתוך הפה, ואז נעשה מהפה בחינת קומת אדם, בחינת מי שם פה לאדם כנ"ל. כי כשאינו אוכל בקדושה ובירת שמיים, אזי היראה באה בשעת האכילה, היא עומדת מרחוק ואינה נכנסת בו. אבל כשאוכל בקדושה וביראה, דהיינו שממשיך על עצמו היראה הקדושה, אזי נכנס בחינת היראה מלכות בפיו, ונעשה מהפה בחינת קומת אדם. בוא נעצור רגע פה ונתחיל לפרק, לראות מה בעצם רבנו רוצה. אז קודם כל, אכילה בקדושה. כן, אז קודם כל בוא נראה. אני לא מבין מה הכוונה. בבקשה, יש לך שאלה? מה הכוונה? אכילה בקדושה. הוא רק אומר אכילה בקדושה. יופי. אז בא רבנו אומר כזה דבר. אנחנו בני אדם. יש לנו פה? יש לנו פה. הוא אומר, במה אנו שונים מאותו בעל חיים? אתה רואה בעל חיים? עכשיו דיברנו על איזה כלב נחייה, כלב שככה שומר איתנו והכל. גם לו יש פה. גם הוא אוכל. נו, אז במה אני בתור אדם שונה מאותו אלף אלפי הבדלות, אותו בעל חי שכרגע אוכל? אני יש לי פה, הוא יש לו פה. אני רעב אוכל, הוא רעב אוכל. מתי אנחנו מסתדרים? מתי אנחנו מתפצלים? אני לקומת בחינת אדם והוא נשאר בעל חיים. מה ההבדל בינינו? אז רגע, בוא נראה. קודם כל אני רוצה לקשר אותנו להתחלה, ואז להבין למה דווקא האכילה היא זאת שמתקנת אותנו. אמרנו שהקדוש ברוך הוא בא ומחלק לכל אחד ואחד מאיתנו שפע בכל יום ויום. השפע הזה מתחלק להרבה דברים. רפואה, פרנסה, חיים, עצם הנשימה שאני נושם. חלק מהדברים שבורא עולם מחלק לכל אחד ואחד מאיתנו זה צער. פסולה. עכשיו, אני שואל את עצמי, הקדוש ברוך הוא, למה אתה זורק לי צער כל יום? וגם הוא לא אומר, תקשיב, פעם בשבוע אני אתן לך להצטער. לגיטימי, פעם בחודש, לפחות אני יודע שאנחנו בקשר. אומר רבנו, כל יום ויום אני שולח לך סוג של צער. מה אתה עושה איתו? אז ככה, צער זה צמצום. צער זה אומר, אני מתאווה למשהו, אני רוצה משהו, קיבלתי בדיוק הפוך. או, המציאות שכרגע אתה מנהיג אותי בורא העולם, היא לא המציאות שמשמחת אותי. היא לא גורמת לי הרחבת הלב, היא הפוך. היא מצמצמת אותי, היא גורמת לי להיות בדוחק מסוים, היא גורמת לי להיות באי נעימות מסוימת. ניתן דוגמה, אדם עכשיו, אנחנו בתקופת קורונה, חלה בקורונה.
פתאום אומרים לו, תקשיב, אתה בבידוד. כמה זמן? שבועיים, 10 ימים. שב בדד, תמי תמי יקרא. שב בחדר לבד, אין מה לעשות. או, אם אתה עכשיו חולה, אז יאללה, קדימה שב, תצמד למיטה. אז אדם מצומצם. שולח לי צער. יש שני אופנים להתמודד עם צער שאדם חווה במהלך החיים, ולא רק בנושא הזה. ניתן דברים אחרים. אדם מתחתן. בשביל מה מתחתנים? מי שמדמיין שמתחתנים כדי ליהנות, לא, זה לא התשובה. מתחתנים פרו ורבו ומלאו את הארץ. אנחנו עכשיו... אדם עכשיו מתחתן, אומר, אני עכשיו רוצה לפרוט ולרבות, להקים צבא לבורא עולם, רוצה שיהיה לו עוד 10 חיילים. הקדוש ברוך הוא עוברת שנה, לא נותן לו ילדים. עוברים 2, 3, 10 שנים. אין ילדים. הוא בצער? הוא בצער מתמיד. הוא שולח, בורא עולם שולח לו צער כל רגע ורגע. מתחרות יותר. אנחנו גם מכירים מצבים כאלה, שיש ילדים, ברוך השם. יש ילדים, והכל טוב ויפה, אבל הגיע השלב שהם גדלים. וגדלים. וגדלים. טוב, תצאו לבית, תצאו, תתחתנו. היום יש מחלה. זה מגפה. בכל המשרד אתה שומע את זה מכל מקום. אין, שידוכים. שידוכים. זה מחלה ממארת הדבר הזה. מכל מקום, מכל שטח אתה שומע. בוא נע, עיכובים, אני, עיכובים אליי, יש לי קרוב בן 33, לא משודח. 1.38, לא משודח. טוב, תגיד שהם פסחים, עיוורים, מסכנים, גמורים, לא משכילים, לא. אחד מהנדס, מרוויח 20,000 לחודש, גבוה, נראה טוב, נורמלי, מדבר יפה, הכל טוב יפה. השני, מחזן, יודע גמרות בעל פה, יש לו ידיים של זהב, מנגן, עושה מה שאתה רוצה. שני פרחים. טוב, תתחתנו. עצירת קשיים. הם לא מצאו את הפרח השני. יופי, אז נו מה. ופה אני נתתי לכם סתם קורטוב, משהו שקשור אל... נו, אז יש, אתה מגדל ילדים, טוב, תשחרר אותם, עומד לשחרר אותם, קדימה, הגוזלים פרחו מהקן, שיפרחו כבר. קיים אצלך. איך? זה לא צער? זה צער יומיומי. הצער הזה שאנחנו חווים, וכל אחד בנקודה שלו. אני מרגיש צער, כלומר, מצוקה. בורא עולם בא, אם הייתי יכול להגיד את זה מפורש, הייתי צועק לו, בורא עולם, למה אתה מכה אותי? למה צריך לחטוף את המכות האלה? עכשיו, בא רבנו ואומר, תקשיב, יש שתי דרכים להתמודד עם המצבים שלא נעימים לנו בחיים. כל אדם נמצא במצבים שהוא אומר, תקשיב, זה לא מתאים לי. לא מתאים, ההנהגה הזאת היא לא, אני לא, אני חווה אותה והיא גורמת לי. לא מתחבר אליה. לא מתחבר להנהגה שלך, בורא עולם. יש אנשים, וזה נכון, גם רבנו אמר את זה. הקדוש ברוך הוא יש לו אלפי דרכים להניג אותך. הוא אומר רבנו באחד התורות, וראינו על זה דיבורים ברב נתן, יש הנהגות שהנפש של האדם קשה לה לסבול את זה. אחד מהתפילות אומר רב נתן, ההנהגה הזאת הספציפית שאתה מניג אותי בורא עולם, אני אישית יודע שאתה יודע מה אתה עושה. זה ברור לי, כי אתה המנהיג. אבל היא גורמת לי לריחוק רוחני וצמצום כזה, שאני אפחד בסוף לצאת מהקדושה. תניג אותי בהנהגה אחרת שתוביל אותי לאותו מקום. הרי אתה כל יכול. איזה דיבור מתוק זה? מדהים. זה דיבור מתוק של רב נתן. רב נתן אומר, תקשיב, אתה רוצה להוביל אותי לנקודה א', החלטת בדרך הזאת. אני מאמין שאתה יודע מה הכי טוב. מן הסתם זו הדרך הכי טובה. אבל אני הקטן מת. מת בדרך. מה? זה שווה למות בדרך? תשאיר אותי חי. אני קטן, מסכן, עלוב. עצם התפילה על הדבר הזה, כשאתה מודע לזה שבורא עולם מנהיג אותך, במקומות שאתה מצטמצם בהם וקשה לך, ולפעמים אתה רוצה לצעוק, יאללה, לא בא לי יותר. זה בדיוק מה שרבנו אמר פה לפני שנייה. תיזהר, סימן הזרה. מה הוא אמר? בדיוק, לא, הוא אמר כזה דבר. הוא אמר, שלא יתגבר הצער ביותר, חס ושלום, וגם שלא יהיה נשתלשל מהצער, חס ושלום, השתלשלות אל הסתרא אחרא. כלומר, תקשיב, אתה מצמצם אותי, במרכאות אתה דופק אותי, עוד יותר במרכאות, אני ואשתי עובדי עצות לא יודעים מה לעשות, חינוך ילדים, זוגיות, בריאות, פרנסה, כל אחד בעניין שלו, אתה נתקע, יש, אין מוצא. גם את הכל זה בסדר. יש כאלה שמקבלים הרבה מכל דבר, יש כאלה שמקבלים הרבה מכל דבר, אז אתה בא לך לצעוק, די, זהו. אבל הפחד הוא, אומר רבנו, צער. כן, אל תישאר בגבולות הקדושה. איך אני אשאר בגבולות הקדושה?
אומר רבנו פתרון מוזר, באמת פתרון מוזר. אומר, אתה יודע מה הפתרון שלך? לא. אכילה בקדושה. אולי. תגיד לי, מה, לא מצאת משהו אחר? לך תתפלט, תעשה תעניתים, לך תעשה התבודדויות. הייתי שומע, לא, איך הוא נכנס? תקשיב, פתח שולחן, פתח שולחן, תעשה איזה כמה מטעמים, אבל תאכל בקדושה. מה אתה רוצה ממני? איך זה עובד? אז שימו לב, בא רבנו וקושר כל מיני דברים. הוא קודם כל בא ואומר, נותן לנו פסוק, לעת האוכל גושי הלום. מי מדבר? בועז. מדבר עם רות, עם רות המואביה. אומרת הגמרא בזבחים, מה שהזכרנו פה, אומרת הגמרא, כל הלום שבמקרא מלכות. נכון, אתה עכשיו גם מפרשן עם אבישרים בזה, אתה לא יכול גם לשתות וגם זה, לאט לאט, או זה או זה, אי אפשר לשתות עם המחסום. המאייד לא עובד. זה המאייד, זה אני רואה עדים מדברים. אז הוא אומר, לעת האוכל גושי הלום. הלום הזה מאיפה הגיע? זה גמרא ארוכה. כתבתי לנו פה היום את עניין ההלום הזה, אני אקרא לכם. איפה הלום? הנה, אומרת הגמרא, זה גמרא בזבחים, מה שדיברנו. אמר אולה, ביקש משה מלכות. אמרתי לעצמי, מתי משה ביקש מלכות? הוא לא ביקש. ביקש משה מלכות? אמר אולה, ביקש משה מלכות ולא נתנו לו, שנאמר, אל תקרב הלום, ואין הלום אלא מלכות. מתי הוא אומר לו אל תקרב הלום? של נעליך מעל רגליך. בסנה, הוא מקלה שהסנה בוער, אומר לו אל תיגש הלום, של נעליך מעל רגליך. אז אומרת הגמרא, הלום ביקש משה להיות מלך, ואמר לו הקדוש ברוך הוא, עד כאן, שחרר. מכאן אומרת הגמרא, הלום זה מלכות. אומרת הגמרא, מי נהנה מילה? מי אמר לך עוד פעם שהלום זה מלכות? אומרת הגמרא, בוא תראה, מנתן הנביא שמודיע לדוד שהזרע שלו ימלוך לעולם. מתי זה קרה? דוד המלך בא שואל את נתן הנביא, כמשיח לפי תומו, לא בנבואה, נתן היה נביא, אבל הוא מדבר, הוא אומר לו, תגיד לי, עד מתי אני יושב פה בבית בווילה, ובורא עולם אין לו שום, אין מקדש, אין כלום, אין לו בית. מה אתה אומר? אולי אני אבנה בית לבורא עולם? אומר לו נתן הנביא, וואה, אין אבול וחכם כמוך, לך על זה, תתחיל. בלילה קיבל... מה זה בלילה? עוד לא עובר כמה דקות, זה נגמר הדיבור ביניהם, דוד למקומו, נתן למקומו, נתן מקבל נבואה מבורא עולם. אומר לו, תקשיב, מה אתה חושב שאתה מדבר פה עם איזה אחד מהחבר'ה פה? הוא ירוץ כבר בלילה. זה אחד מהיר. ראית איש מהיר במלאכתו? תראה זה, אתה עכשיו אתה הולך לישון, בחרת קם, נגמר... אתה מכיר את הטאצות? עושים טאצה, פתאום גם מגלים בית מקדש כבר בין לילה. הוא לא מחכה. רוץ אליו מהר, שלא יתחיל. מה קרה? אומר, לא, שופך דמים היה. הוא היה צריך להילחם את מלחמותיי. הבן שלו, אבל תרגיע אותו. תגידו, אתה לא, תכין הכל, אבל הבן שלך כן. ותיתן לו כבר נבואה שירגיע אותו, הוא וזרעו ימלוך לעולם. אומר נתן הלוי לדוד המלך, זרעו, הוא מגיב דוד המלך אחרי שהוא מודיע לו את כל הדברים הנפלאים האלה, אומר, מי אנוכי השם האלוקים ומי ביתי כי השם הביא אותני עד הלום. אומרת הגמרא, אומרת הגמרא בזבחים, ההלום של משה רבנו מלכות, למדנו מההלום הזה. כלומר, מי אני שהבאת לי כזאת מלכות, אומר דוד המלך, לי ולבניי ולזרעי אחריי. עוד אומרת הגמרא, גם לגבי שאול, כששמואל בא לעשות את ההגרלה מבין כל עם ישראל, לראות מי יצא המלך, יאללה, עולה שבט בנימין, עולה משפחת זה, עולה זה, עולה שאול. אז טוב, איפה הוא? חפשים אותו. טוב, תרים את היד. כן, לא, נעלם. מה אומרת התורה, הנביא? כאשר העלה שמואל גורל את שמו של שאול ולא מצאו, למה? ושאול נחבא אל הכלים. אומר שם בנביא, בגלל שהיה ענוותן, אז הוא כתוב שם,
הבא עוד הלום איש, ככה שואלת כאילו הנביא אומר, הבא עוד הלום איש, כלומר, מי עוד פה הגיע למלוכה? איפה המלך? תכלס, איפה הוא מתחבא? הלום, לשון מלוכה. אז ראינו שההלום הזה זה מלוכה. אמרנו שאדם מקבל צער, כל אחד ואחד מאיתנו כל הזמן, השם מנהיג אותנו בצער. וכל יום ויום. עכשיו, שבן אדם, קודם כל, זה, התורה הזאת מאוד מרגיעה. אתה מתחיל את התורה הזאת, דה, כל אחד מישראל, אפילו הצדיק הגדול, צריך שיהיה לו צער בכל יום. אתה אומר, בואו, רבנו. רבנו זה מקור השמחה. זה נחל נובע, מקור שמחה. מקור חוכמה ושמחה. אין כמו רבנו בשמחה. איך אתה מדכא אותי? מה, כבר התחלת התורה, בום, צער כל יום, כל אחד, כולם? ועוד יותר, הוא אומר, ככל שיש לך יותר חוכמה, ככל שיש לך יותר דעת, הוא אומר, יוסיף דעת, יוסיף מחוף, כסך אותך עוד יותר. ככל שאתה קרוב אליי, אומר בורא, תקשיב טוב, זה משהו מבין. ככל שאתה מתקרב אליי, ככל שאתה מכיר אותי יותר, אומר בורא עולם, ככל שאתה תתקרב אליי, מחילה מכבודך, אני אקסך אותך יותר. אני אקה אותך יותר. תגיד לי, לא מדופשו ולא בוק, שחרר. אבל בא רבנו אומר, קודם כל אני רוצה למתק אותך, אני רוצה להמתיק לך את הגלולה במחאות, פתח שולחן. בשביל מה? אני רוצה שתאכל בקדושה. מה העניין של לאכול בקדושה? אומר רבנו, תראה, לעת האוכל גוש יהלום. מה זה? כשאתה עכשיו אוכל, אבל האכילה שלך היא אכילה עם הרבה הקדמות לפני כן, ואתה לא יודע שהאכילה הזאת עוד מעט תגרום לך להגיע למלכות. איך מלכות? מה זה זה? טק טק טק, נטיית ידיים, אוכל, עוד לא רואים משהו, יש הסתערות. אומרים, את אכילה, את מלחמה. זה נכון, אבל צריך לדעת שהאכילה, ודווקא האכילה, מראה על המעלה הגדולה של האדם. דווקא האכילה. איך? אז האמת היא שממש לפני חצי שעה כתבתי סיפור על החוזה מלובלין. החוזה מלובלין ישב פעם אחת עם התלמידים לטיש. הוא יושב, יש סעודה, אחרי זה מחלק לחמים וזה, כל אחד מקבל מהאוכל של הרבה, יש בזה סגולות, החסידים מוכזים מזה עולם. שיריים של הרבה. הטיש הזה לא קפצו הרבה על הטיש הזה. התחילה הסעודה, נגיד במקום 100 משתתפים, היו 50-60 חסידים. לא היה צפיפות. קורונה. יכול להיות. ישבו במרחק של 2 מטר מאחד לשני. אז אוכלים, מתחילים את הטיש, מתחילים את הזה, קצת שירה, קצת. פתאום הרבה צועק, החוזה מלובלין, הוא צועק, מדוע אתם דוחקים ונדחקים בי ונתפלים אליי? מה זאת אומרת? אתה 2 מטר מפה, 2 מטר מש... אין כלום, הכל בסדר. אז התלמידים יושבים ומסתכלים ורואים אותו, הוא ככה צועק, מה זה? מה אתה? והם לא רגילים לראות את הרבי ככה יוצא מכליו. אמרו לו, הרב, מה קורה? אנחנו פה, יש מרחק, הכל טוב, יש גם ספר לחם. אמר להם, וכי אתם חושבים שדיברתי איתכם? מה פתאום? אמר להם, לא מזמן האבא שלו נפטר. אומר, וברגעים אלו, ממש ברגעים אלו, בעולם העליון הכניסו את אבא שלו להיכל הצדיקים בגן עדן. ואבא שלו נכנס, ופתאום כל הצדיקים רואים בן אדם פשוט, לא רבה ולא צדיק גדול. אז אמרו לו, כבודו, טעה בניווט, איך הגעת לפה? השומר התבלבל. כן, אז איך הגעת לפה? אומר לו, הם, למה, מה? אומר, פה זה הצדיקים, אתה לא. אומר להם, אני איש פשוט. אז איך הגעת? אמר, בשער אני אמרתי לשומר, אני הסברתי לו שהבן שלי אוכל בקדושה למטה. העבודה שלו בחיים זה שהוא אוכל בקדושה. אז הוא ישר הוא פתח לי ונתן לי להיכנס. אני עכשיו במדרגה שלכם.
בזכות הבן שאוכל בקדושה. אז אמרו לו, מי זה הבן שלך? חוזה מלובלין. דק, כולם ירדו למטה. זאת אומרת, כל הנשמות הצדיקים רצו לראות איך צדיק אוכל בקדושה. אז הוא אומר, אתם לא רואים אותה, אבל כולם עליי עכשיו, אני עכשיו אוכל. אז אמרתי להם, זוזו ממני, תנו לאכול, מה זה זה? מה אתם? תנו לנשום. אז זה הסיפור עם החוזה מלובלין. אומר, מה הסיפור הזה בא לומר? יש לך אחד כמו החוזה מלובלין. מפה עכשיו נתחיל לספר סיפורים על הגדולה שלו בתורה, בנסתר, בכל מיני סיפורים שאתה אומר, בוא נעשה מביא לה הבן אדם הזה. מה שרצית לספר, אתה עכשיו מתגאה בו, אתה האבא של החוזה. שהוא אוכל בקדושה. הוא אוכל בקדושה. וזהו. זהו. סתו. נגמר. זה החוזה. זה מה שיצא לך מכל החיים שלו. תספר לי איזה מופת, תספר לי. אוכל בקדושה, שמעת? כן, פתח לו שער גן עדן עם הצדיקים. מה זה בא לומר? זה בא לומר לנו כזה דבר. אכילה זה הדבר הכי גשמי שיש. כדי להחזיק את הגוף, אני חייב לאכול. אכילה בקדושה בא לומר, אני לוקח את הדבר הכי גשמי שיש, וגם אותו אני עושה ברוחניות. זה מהפך טוטלי. כשאני בא לוקח דברים גשמיים, ואני מהפך אותם, לרוחניות, זה מופת. כשאנחנו באים ולוקחים גביל, גביל, מה זה גביל? בהמה! דיו! קופסה! נעתר אותה, ואנחנו נרקוד עכשיו 10 שעות עד אור הבוקר, ונרים אותה ונשאיר לה וזה ו... הסתכלו עלינו מהצד, יגידו, עכשיו, היו ערים שעם ישראל היה בגויים, נטמע בין האומות, שהיו מחכים דווקא לחג שמחת תורה. למה? היו אומרים, גם לנו יש חוקים. אבל אם היינו יכולים, היינו שורפים אותם מתי שהיה אפשר, רק היינו לוקחים פח נפט ושורפים את החוקים. נכון, החוקים שומרים עלינו וזה, אבל לראות אנשים רוקדים עם החוקים ושמחים בהם, וגם בפנים כתוב, אם לא תעשה ככה, מות תמות. אם זה, לא... ונחרטה הנפש ואתה מרים את זה ורוקד איתו ושמח בו. אתם שוגעים? חייבים לראות את מעשה השיגעון הזה. מה זה? אתה לוקח גביל, לוקח בהמה, לוקח זה, מאבד את האור שלה, מחליק אותה, כותב בדיו וזה עושה. אני עושה מהגשמיות, אני מעלה אותה לרמת הרוחניות הכי גבוהה. אני עכשיו בא לאכול, אני יכול לאכול חוץ מכבודכם, כמו כל בעל חי שבחוץ, ואני יכול לכוון באכילה שלי לעשות רצון השם, לקיים את עצמי פה בעולם, שעצם הקיום שלי זה קיום לכבודו. כל האכילה שלי נהייתה משהו אחר לחלוטין. כבר הדבר הכי גשמי שיש, רק איפה אני עובד? פה. במחשבה. לעת האוכל, לעת הלחם, גוש יעלום. מה זה? תקשיב, אני נותן לך את הניסיון בדבר הגשמי ביותר. הנה, כך אוכל. אתה יכול לקפוץ מאוכל שזה המדרגה הכי נמוכה בגשמיות, לאיפה? למלוכה. איך? כשאני מקשר את הדברים הכי גשמיים שיש, את כל מה שאני עובר במהלך החיים, שזה יכול להיות הכל. יכול להיות שאני נכנס הביתה עכשיו ואשתי אומרת, תעשה כלים. אני יכול לראות את זה בשתי אופנים. וואלה, אם סנג'רת אותי. תפסה פרייר. או שאני יכול לראות את זה. עכשיו זה העבודה שלי. אני עכשיו בהתבודדות 15 עם בורא העולם. אני מתקלט גם ככה? כן. יופי, בוא נדבר עם השם. תראה איך אתה יכול לקחת פעולה גשמית. עכשיו, לא מדבר איתך על הרווחים. קודם כל, חסד עם אשתי. 2, חינוך הילדים. הילדים רואים שחלק מהעבודה בבית זה ההדדיות והשיתוף. תראה, איתמר, כמה אתה מרוויח. חסד, יש פה חסד, גמילות חסדים יש. בן אדם לחברו, יש. יש פה חינוך הילדים, כי הם רואים איך בית אמור להתנהל, יש. מעבר לזה, יש פה עבודה רוחנית שלי עם בורא עולם, כן. אני זוכר להתבודדות 15 שנה, מי ייתן לי את זה בזמן אחר? יש. כמה דברים אתה מרוויח בתשובה אחת קטנה? אין שום בעיה, איפה הסינה? איפה הסינה? אתה נותן לי מתנה בורא עולם? בוא תראה איך אני עושה ממך פרחים. איך אני עושה מזה עולם? עולם אני עושה מזה. כל עבודה פשוטה
שניתנת לנו בגשמיות, אני יכול להפך אותה לחלוטין למדרגה רוחנית עצומה. הגיע אחד, אספר לכם בדיוק את הסיפור ההפוך. היה אדם אחד. רגע, אכילה בקדושה, זה רק בכוונה או גם ברכות, זה ברור. לא מדבר איתך על המונח, דק, פת, יש פה ענייני כוונות. אוקיי. הכוונה מעבר לכוונה אני רוצה. אני רוצה תכלית. לעבוד? תכלית. אני יכול לעשות כוונות, מכילה, אבל הסיפור שאני אספר לך עכשיו יבהיר את העניין. אוקיי. בן אדם אחד מגיע לרבי שמחה בוני מפשיסחה. אדם בעל צורה, ככה מכובד, אומר לו רבי, כן, יש לי שאלה עליך. אומר לו, כתוב בספרים הקדושים, כך וכך ימי תענית אתה עושה, ובסוף ימי התענית אתה זוכה לגילוי אליהו. אומר, מכילה מכבודו, עשיתי כל מה שהיה צריך לעשות. עד עכשיו לא ראיתי את אליהו. לא זכיתי, לא ראיתי. איך זה יכול להיות קושייה? אמר לו רבי בונים, אמר לו, בוא אני אספר לך על הבעל שם טוב. פעם אחת הבעל שם טוב קיבל הערה מבורא העולם, אמר לו, גש למקום פלוני, תתחיל לנסוע. טוב, אז הבעל שם טוב יצא עם שניים שלושה חסידים שלו ושכר בעל עגלה וכרכרה עם סוסים, וקדימה התחילו לדור. אז הוא אומר שהכרכרה והסוסים לא נסעו בכוחות עצמם, אלא בעל שם טוב היה אומר שמות קדושים, והייתה לו קפיצת הדרך, וכל נסיעה שהייתה צריכה לקחת כמה, איזה יום יומיים, הייתה עפה בכמה שעות. אומר הרבי בוני מפשיסחה, מספר לאותו חסיד, אומר לו, אני רוצה לספר לך מה קרה לסוסים בנסיעה. אומר לו, מה? אני אספר לך מה קרה לסוסים בנסיעה. אמר לו, טוב, נו, ספר לי. אומר, הסוסים נוסעים. עכשיו, כשהם נוסעים, הם רגילים לעשות את הנסיעות האלה, מכאן לשם, משם לפה. וסוס רגיל, יש לו הרגלים. הוא יודע, אני עובר כך וכך מרחק, הנה המקום הזה, שם אנחנו עוצרים תמיד, אוכלים. חציר, שותים קצת מים, זה נחים קצת וממשיכים. הסוסים דוהרים, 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 ובגלל שהם דוהרים בכוח הבעל שם טוב, אז כשהם עוברים את הנקודה מספר אחת, אנחנו מסתכלים, דוהרים, דוהרים, לא עצרנו, לא עצרנו בפונדק. טוב, ממשיכים, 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 ממשיכים לדור, נקודה מספר שתיים, לא עוצרים. אז הסוס אחד מדבר עם חברו, אומר לו, נראה לי שאנחנו לא סוסים. לא, הוא אומר, עברנו את הנקודות של הפונדקים וזה, לא עצרו לנו, וגם אני לא מרגיש רעב וצמא. יכול להיות שאנחנו בני אדם, ובני אדם לא דרכם לאכול במקומות האלה. כשיגיע הפונדק, שם נעצור, שם נוכל. ממשיכים לנסוע, ממשיכים לנסוע, עוברים, מגיעים לפונדק, אבל גם שם ממשיכים, ממשיכים לנסוע, ויש עוד פונדק, וגם שם לא עוצרים. אז הסוסים ממשיכים לדבר, אז הוא אומר לו, הסוס השני, אחי, אתה טועה. אנחנו לא בני אדם. אני מתחיל להרגיש שאנחנו מלאכים. אז כנראה שאנחנו מלאכים, ומלאכים לא צריכים לאכול ולא לשתות, כי אני לא מרגיש שאני כזה צמא וכזה רעב. האמת היא שהם מרחפים מכוחו של הבעל שם טוב, והם לא עושים יותר מדי, אבל הסוסים כבר בטוחים שהם מלאכים. בסופו של דבר, הכרכרה הגיעה ליעדה. אז באמת עצרו, ועצרו בפונדק. הוציאו את הסוסים, היו רתומים, הוציאו אותם מהריתמות, לקחו את העגלה למקום, את הסוסים לקחו לאורווה, והציעו לפניהם את האוכל. הוא אומר, בבת אחת תקעו ראשיהם באבוס ואכלו אכילה גסה. כסוסים גמורים. הוא אומר, כך אמר רבי שמחה, יושב אדם בתעניתים, וחושב שהוא מלאך, שראוי לראות את אליהו הנביא. אך כשגמר את כל תעניותיו, כיצד תקע ראשו בצלחת לאחר כל התעניתים כשניתן לו האכל? האם הוא לא תקע את ראשו כסוס? ככה הוא אמר לאותו אחד. מה הוא אומר לו בעצם? תקשיב,
אנחנו יכולים לעבוד את הקדוש ברוך הוא בהרבה הרבה שיטות, או בהרבה הרבה כוונות. אני לא מוריד מהעניין של הכוונות חס וחלילה. אבל יש כוונה שהיא בעצם הנקודת התכלית בכוונות. מה נקודת התכלית? נקודת התכלית אומרת, בורא עולם, אתה מנהיג אותי, אתה בראת אותי, אני רוצה למסור את כל הכוחות שלי אליך. גם כשאני אוכל, גם כשאני יושן, גם כשאני במסע ומתן, גם כשאני הולך לעבודה, גם כשאני בחינוך עם הילדים, גם כשאני בזוגיות עם אשתי. כל הדברים האלה הם צורות עבודה נגד, עם הקדוש ברוך הוא. אם אני עובד כמו שצריך, אז אני בעצם מתקרב להשם. אם אני נוטה לעצבות ומהעצב נוטה לסטרה אחרא, משם אין קום מיני, אני כבר נשאבתי. התחלנו את השיעור בזה שבא רבנו ואומר, תקשיב, אני שולח לך, אומר הקדוש ברוך הוא, אני שולח לך צער כל רגע. לא כל רגע, פעם ביום, אבל תמיד תעבור צער. אז אני אומר לבורא עולם, למה אתה מצער אותי? התשובה היא, תקשיב, אני שולח לך צער כדי שתוכל להתגבר עליו, אחד, שתיים, להבין שמה שמצער אותך כרגע זה אני. עצם ההכרה שהקדוש ברוך הוא זה שמנהיג אותי, הוא זה שגורם לי לצער, ואתה, מה העבודה שלך? לדעת, זה השם. ואז מה? ככה הוא רוצה אותי, ככה הוא מנהיג אותי, ובזה שאני משלים עם הדבר, מבין אותו, אז אני לאט הלחם, אפילו את הדברים הגשמיים שמציקים לי, גוש יעלום. אני כבר מעלה את עצמי לדרגת מלכות, אני כבר מקושר אליו. ניתן דוגמה, שתיים אפילו. הרב שלי, הרב בן זקן, כרגע הוא גר בגילו. לפני 7 שנים, 8 שנים, אני בא אליו יושב עם אשתי. אני חושב אפילו היה בסוכות כשבאנו לעלות לרגל לרב. אני אומר לו, הרב, אמנם יש לך 13 ילדים, אבל אחת הבנות היא כבר בת 30. בעולם החרדי, אתה יודע מה זה אומר? זקנה. מה זה זקנה? כבר התחילו לקחת מידות. נגמר. ארון, ביי. בת 30 בעולם החרדי, מי ייקח דבר כזה? נגמר. השידוכים זה מתחיל ב-20. 21, 22. ומתחילים מציעים לה עכשיו, מציעים לה גרושים עם ילד, אתה לא מביא לזה. אז אני אומר לו, אתה הרב שלי. אני אוחז ממך עולמות. באמת אני אוחז ממנו. יהודי מדהים. תגיד לי, אתה לא מתלונן על השם קצת? לא בא לך ככה להתפרק פעם, להגיד, יאללה, נו, יאללה, נשחרר כבר, יאללה, אי אפשר ככה, כבר הילדה, לא בשבילך, בשבילה. אומר לי, כופר? כופר? מה? כופר? אמרתי לו, מה, למה, רב, בעדינות, מה קרה? וכי אני, אומר לי, יותר רחמן מאבא שבשמיים? וכי אבא שבשמיים לא אבא שלי ואבא שלה, והוא לא יודע מה קורה איתה, והוא לא מנהיג אותה כמו שהוא רוצה להנהיג אותה. אמרתי לו, כל התשובות זה כן. אומר, אם ככה, שאלה לא מתחילה, ולכן אני רגוע ואני שקט, ואני יודע שהאבא שבשמיים שדואג לי ודואג לך גם ידאג לה. בשקט אני רגוע. עברו 10 שנים. היא נשואה כבר איזה 6-7 שנים, יש לה 3-4 ילדים בזה. ברוך השם. דוד המלך, האושפיז האחרון שלנו. לא, זה גרוש, הביא אחלה, איזה חתן לנג, כמו שצריך. הוא יותר צעיר ממנה בשנתיים. תקשיב טוב. דוד המלך אומר ככה, שיוויתי השם לנגדי תמיד. אז שיוויתי השם לנגדי תמיד. השם הוא עומד מול העיניים שלי כל הזמן. אומר דוד המלך, בוא תקשיב טוב, שיוויתי השם, אתה יודע מה זה אומר? שוויון. מבחינת שוויון. שיוויתי, אומר שיוויתי, פסיק, השם לנגדי תמיד. מה זה? בין אם אני קיבלתי מכות, בין אם קיבלתי טובות, בין אם אני עכשיו בשיא ההצלחה, בין אם אני בשיא הנפילה, אומר דוד המלך, שיוויתי. אני תמיד במצב של שוויון. עד כדי כך אומר בתהילים,
יש פסוק בתהילים, אם לא שיוויתי ודוממתי. מה זה? אם אני מרגיש בנפש שלי שאתה עושה איתי משהו ואצלי זה לא מתכוון ושוויון גמור, כלומר אתה המלך ואתה תעשה איתי מה שאתה רוצה, ואני מתחיל להרגיש או מרמור מסוים או הצלחה מסוימת ואני זוקף את זה לעצמי ודוממתי, תערוג אותי, עדיף לי למות אם אני לא מתנהג כמו שאתה רוצה שאני אתנהג. אתה קולט מה זה דוד המלך? דוד המלך זה שלמות כזאת, משהו כיף. אומר, אני רק עם השם, הוא על ענן, כגמול עלי מו, על ענן עם השם, מה שאתה רוצה תעשה איתי, כי אני יודע שאתה אבא איתי. ובזה ננפין מה שאמר לי הרב שלי. אומר דוד המלך, אנחנו בחג, היה לנו זה, היה לנו מזמור. דוד המלך, איך זה הולך? נו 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 נו. לא, מה, לא. לא, גם וגם, גם וגם. לא, אני שנייה. לא, רגע, שנייה. שמחתי באומרים לי בית השם נלך. יופי, דוד המלך בא השאר, אומר שמחתי, אני מבסוט, שמה? בית השם נלך. טוב, מה אתה כל כך מתלהב, מה אתה שמח? איזה פירוש יפה, כן, עומדות היו רגלינו בשואה וכן הלאה. אומר, מה החידוש פה בדיבור הזה של מות של דוד המלך? תראה איזה פשט זה, אני השתגעתי ממנו. דוד המלך, מה שדיברנו עכשיו, כשנתן הנביא בא לדוד, אמר לו, תקשיב, באמת, אתה לא תקים את בית המקדש. מי יקים אותו? הבן שלך. אז הנה, תדע לך שהבן שלמה יקים את בית המקדש, והזרע אחריך ימלוך לעד, וממך יצא המשיח, והכל, נתן לו פה הבטחות חבל על הזמן. אמר לו, אבל הכל יקרה מתי? כשתמות. הנבואה של נתן הנביא הייתה ידועה, שכשדוד המלך מת, שלמה המלך מתחיל לבנות בית המקדש. אחיתופל ודואג האדומי היו תלמידי חכמים עצומים, והיו יושבים באותו בית מדרש עם דוד המלך, והם היו באים אליו תוך כדי לימוד והיו אומרים לו, דוד, מתי נלך לבית המקדש? לא בא לך כבר להגיע לבית המקדש? אתה יודע איך אנחנו כוספים להגיע לבית המקדש? וואו, כמה בא לנו. מה הם בעצם אומרים לו? מתי אתה מת? יאללה, תמות, רוצים לבית מקדש. אומר דוד המלך, שמחתי באומרים לי בית השם נלך. אני, מה אכפת לי מעצמי? אומר דוד המלך, אתם באתם כאילו להסתלבט עליי? באתם לצחוק עליי? באתם להגיד לי מתי תמות? עכשיו אני מת! אתמול אם הייתי יכול, אם יש בית מקדש. אומר דוד המלך, מי אני בכלל? למה, אני חי בשביל עצמי? יש בורא לעולם, צריך שיהיה בית מקדש, צריך שעם ישראל יעלו לרגל. מי אני? שמחתי באומרים לי בית השם נלך. אתם רוצים שאני אמות? אתמול אני מת כבר בשביל בורא עולם. זה דוד המלך. זה לא יפה זה? שמחתי באומרים לי בית השם נלך, איזה כיף זה. זה מהות של יהודי שרואה רק השם לנגד עיניו. עוברים עליו דברים קשים, אבל הוא מקשר הכל תמיד למקום החיובי, לדעת הכל מאיתו יתברך, הכל מאיתו יתברך. כל הזמן הוא עובד עם השם, עובד עם השם, כל שנייה, כל רגע. עובד עם השם, שמה? הוא לא מחשבן, מחר על הבוקר, איך קם על הסובך? נגמר העסק, נכון? בואו נקרא עוד קצת מהתורה. נראה לאיפה רבנו ממשיך לקחת אותנו. אז אומר, אנחנו נמצאים פחות או יותר פה, אבל כשאוכל בקדושה וביראה, דהיינו שממשיך על עצמו היראה הקדושה, אזי נכנס בחינת היראה המלכות בפיו, ונעשה מהפה בחינת קומת אדם. ובשכר זה שאוכל בקדושה וביראת שמיים ועושה מהפה קומת אדם, על ידי זה זוכה לעלייה יותר גדולה. כלומר, אם אני באוכל, שזה הדבר הגשמי ביותר, באכילה, גם כלב חוץ מכבודכם אוכל, אבל כשאני עכשיו אוכל, אני מכוון לקיים את הגוף כדי לעבוד את השם, כדי להיות חפץ ביד השם, כדי לעשות, לקדש את השם, כדי שכל מה שעובר אליי אני בעצם ידע שאני כפוף לו. והאכילה כמשל לכל דבר גשמי שעובר אליי,
כי למה אתה אומר לי לאת אוכל, לאת הלחם גוש יעלון? כלומר, קח את הדבר הכי גשמי שיש, שזה תכלס אכילה, לקיים את הגוף. מאכילת הגוף הזאת אתה יכול להגיע למדרגה הכי גבוהה למלכות. לדבר הכי הכי גבוה. עכשיו, מה זה נותן האכילה הזאת? כשאני אוכל בקדושה, זה נותן לי יראה. כי המלכות אלמלא מוראה של מלכות, איש את אחיו חיים בלאו. אז כשאני אוכל בקדושה, אוטומטית אני מקבל את מידת היראה. נותנים לי עכשיו יראה, יראה, יראה. ויש לנו כלל ברבותינו. ראשית חוכמה, יראת השם. אתה רוצה חוכמה? כן. יופי. דבר ראשון, מה אתה צריך? ראשית לחוכמה, יראת השם. תשלם לי יראה, קבל חוכמה. יופי. אז הקדוש ברוך הוא אומר כזה דבר. אני רוצה לרומם אותך. כמה? עד בלי די. איך? אני רוצה לך 1,000 חוכמות. אומר, טוב. אבל לפני חוכמה, מה אתה חייב לתת לי? יראה. איך אני אתן לך יראה? בוא אני אתן לך עבודה גשמית. בעבודה גשמית של אכילה, אם אתה עושה את זה כמו שצריך, אתה מגיע למלכות. מלכות קשורה ליראה. אם אני אוכל בקדושה, אני מקבל נקודות של יראה. ברגע שאני עושה כלי של יראה, אני יכול לקבל חוכמה. נפלא ביותר. הבנו את המשוואה? השם רוצה לתת לי חוכמה. תראו בכלל איזה יופי זה. למה אתה עושה לי צער? כל אדם מקבל צער בעולם. אתה אומר לעצמך, מה, הקדוש ברוך הוא בא להרביץ? לא. הוא רוצה לתת לך חוכמה. כדי לתת לי חוכמה, אומר השם, אני מת לתת לך חוכמה. אבל אין לך כלי של יראה, כי ראשית חוכמה, יראת השם. אז עכשיו, יראה איך מקבלים? עם מלכות, נכון? אלמלא מוראה של מלכות. המלכות היא מפילה יראה על האדם. אז אתה צריך לקבל נקודות מלכות. איך תקבל מלכות? ניסיון בגשמיות. איך? אוכל. אם תאכל בקדושה, תקבל מלכות. לעת הלחם, גוש יעלון. אני אוכל בקדושה, אני אקבל נקודות מלכות. המלכות יוצרת לי כלי של יראה. כלי של יראה? קבל חוכמה. כיף? יופי. אז היינו חייבים להתחיל מהצער שאתה מצער אותי. יופי. מוסיף דעת, מוסיף מחוב. למה? אותו משוואה. ככל שאני רוצה לתת לך יותר דעת, יותר חוכמה, יותר חיבור אליי, אני חייב לנגע אותך יותר חזק. אני אתן לך ניסיון יותר קשה של צער, אם תעמוד בו, אוטומטית יצרת כלי יותר גדול של מה? של יראה. איזה תענוג. אומר רבנו, וסימנך לדבר הזה, מעברת דתפילין. מה זה? אומר, תראה איך התפילין עשויות. התפילין עשויות, שכל החוכמה במרכאות נמצאות פה בתוך הפרשיות, התורה. אבל התורה הזאת קשורה רצועה. רצועת מרדות, אומר רבנו. זו רצועה שבאה להקות את האדם. למה? אומר, כי אם כל חוכמה מגיעה מכת מרדות, בוא תקבל מכה, יהיה לך יראה. יהיה לך יראה, תקבל חוכמה. כי אתה רוצה לשים תפילין. לכן פעם המורי היה מרביץ. למה? שיהיה לך יראה. היום לא מרביצים. כולם חכמים. כן, אבל הרבה הוא גם הילד חכם. מה שעשתה חוכמה לראשה, עשתה ענבה כבלס ולייתה. נכון, נכון. אבל כדי להתחיל לקנות בכלל את החוכמה, אני חייב יראה. זה לא מהאינטרנט, זה לא יודע מאיפה השאלה. לא, לא, אני חיפשתי את המקור, כזה להגיד לצטט נכון, שלא להשתבש. למה? זה גמרא. גמרא מאיפה לך? אמר בי יצחק בן אלעזר. עכשיו, מה שם? אמר בי יצחק בן אלעזר. לא, שאני יודע איך לכנת את השיעור. עכשיו שימו לב, רבותיי. כן, זה המהלך, ככה זה עובד, ככה זה הולך. עכשיו, אני קורא לכם את הקטע שהסברנו עכשיו בעל פה, ורץ איתכם להתחלת הקטע של רצועה, הייתה יוצאות מחלקו של יהודה. אני קורא את הקטע שאמרנו עכשיו, אומר, כי ראשית חוכמה יראת השם, ועל כן, כל איש ישראל שזוכה בכל יום לבחינת מוחין, בחינת תפילין,
אתה רוצה חוכמה. פה, בסוף קטע, נכון, יש קטע אומה שנמתה קצר? כן. חצי תעבור ותגיע איתי, כי ראשית חוכמה יראת השם. למטה? כן, כנל. ועל כן, כל איש ישראל שזוכה בכל יום לבחינת מוחין, בחינת תפילין, עובר על אווירה גם כן. למה? בבחינת הרצועה שעוברת במעברתה של התפילין. ומזה נשתלשל ובא לכל אחד ואחד מאיתנו איזה צער כל יום. אתה שם תפילין, אני רוצה חוכמה. אומר בורא עולם, עצור. מה, אתה לא רואה את, את הרצועה? אתה חייב לעבור רצועת מרדות, מכת צער, כדי לקבל את, כדי שיהיה לך יראה. יהיה יראה, יהיה מלכות, יהיה מלכות, יהיה חוכמה. אומר רבנו, וכל מי שטעתו גדולה יותר, צערו יותר גדול. תן לך דוגמה הכי יפה. הלו, אתה איתי? רשבי. יש לך טענה יותר גדול מרשבי? אין, תראה מה הולך, זה רשבי. היה לו דעה הכי גדולה, בדורו חבל על הזמן. קח כמה שיש לך דעת יותר גדולה, בוא קבל צער יותר גדול. מערה. כנס מערה 12 שנה. תגיד לי. 13. 12 פלוס 1. תגיד לי. מה, אתה לא יכול לשים אותו שם בקנר? זה גם ליד. שים אותו בקנר, צימר. סוויטה, צימר. תן לו ללמוד, מבטיח לך ללמד טוב. למה אתה מבקע על אותה, או... למה אתה, איך רבי פנחס בן יאיר רואה אותו אחר כך, אומר לו, התחיל לבכות ודמעותיו זולקות לתוך אורו הסדוק של רשבי. אומר לו, אוי לי כי ראיתי אותך בכך. מה הוא אומר לו רשבי? אוי לי שלא ראית, אם לא ראית אותי בכך, שאם לא ראית אותי כך, לא מצאת בי כך. ככל שאני יותר קרוב לבורא עולם, הצער שאני צריך לעבור צריך להיות יותר גדול. בחיר האבות יעקב אבינו, ביקש יעקב לשב בשלווה, בום, תחטוף. יש לך רגע שהוא רגוע, יעקב? עוד מה? יעקב זה שלמות, זה האבא שמביא לך את הילדים, את כל עם ישראל, את כל העסק, זה כדמותו מה שיקרה איתנו. עוד מהבטן, רבקה לא מבינה מה הולך, התגוששות, בומבות, כסח, מה קרה? מה זה מה קרה? אתה צריך לעבור צער בלי הפסקה, אתה הולך להיות מחובר, אתה התפארת, אתה האמת, אתה התורה. מה אתה רוצה? כל רגע בלגן, בלגן, בלגן. מדבר מילה לא במקום, בום, 33 שנה פחות. מה קרה? לא. אתה מחובר בלי הפסקה, מה אתה רוצה? תקבל? צער, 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 כל הזמן. 20 וכמה שנה, הוא לא מקבל נבואה, הוא לא זה, יושב בצער, יוצא זה, מתאבל על יוסף. מה אתה הרגת אותו? מה קרה? אדוני, יוסיף דעת, יוסיף מכאוב. משה רבנו. משה רבנו נקרא בתורה דעת דקדושה. כנגד מי? בלעם. דעת דתומעה. יש לך חיים יותר נחס ממשה רבנו? בלגן לא נורמלי? משה רבנו, כל הזמן רוטפים אותו. כל הזמן. עובר לקוש. 10 שנים בתוך בור עמוק, יתרו מחכה שימות. אומר, מה עוד לא מת? ציפורה מחלקלת אותו בתוך בור. 10 שנים. למה הכניס? 10 שנים הכניס אותו לתוך בור. הוא הכניס אותו בתור הכהן של מדיין. שם אותו בבור 10 שנים. מה אתה שם את משה רבנו 10 שנים בבור? מה קרה? מה הוא עשה 10 שנים בבור? אני תמיד שואל את עצמי. 10 שנים בתוך בור. אתה יודע לאיפה אתה מגיע? קודם כל אין לך אף אחד. אחרי יום יומיים שלוש אתה מבין שאין לי מלדבר. בוא נרים ראש למעלה, נדבר רק איתו. מתחבר, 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 ותתענה, אין מה לעשות. קח את עם ישראל 40 שנה, אל תדאג. לא חמור אחד מהם נסעתי. איך הוא אומר עכשיו? וזאת הברכה אשר ברך משה, איש האלוקים. אומר החתם סופר, ולא זכה צדיק זה להיקרא איש האלוקים, אלא על שם ברכתו. כששואלים המפרשים, אז מה אם בירך? גם יעקב בירך. אומר לו, אחד שמברך אחרי ששתית לו את הדם בקשית 40 שנה, וגם בגללך הוא לא נכנס לארץ, ורק אכל מכות מרדות ממך כל הזמן, ועם קשה עורף ובלי הפסקה, ועוד מעט הוסקלו לי. אתה קולט מה הולך פה? אתה מבין שברשי כמה פעמים בתורה כתוב שהם התחילו לדחפו. מה, אתה קולט שכאילו, אתה בא למשה, אומר, בוא נה, יאללה, קדימה, בוא נעיף לו אחד על הראש, נעיף אותו, נגמור אותו. אתה יודע, אתה אמיתי? משה רבנו. לפני רגע היה למעלה עם המלאכים, סחבקיה. אתה פה, מי אתה בכלל? הולכים לסקול אותו? לא פעם, לא פעמיים. עד שאיפה הוא רץ? לאוהל מועד. מה, איפה הוא ילך? מה, הוא יריב איתם, ילך את המכות? הוא בורק לאוהל מועד. כשהוא מגיע לאוהל מועד, ענן השם יורד. כולם פחדים פחד מוות. וואי, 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 השם פה. מה, השם פה? מה, אתה לא יודע שהשם פה? לא יודע שהשם פה. אומר חתם סופר, תבין למה הוא נקרא... הרגע זה היה פה שלו. של חתם סופר?
אומר, יפה, ברוך השם שזכינו, אומר חתם סופר, תבין למה הוא נקרא, הוא אומר, למה אתה לא קורא לו איך שהוא עלה לעולם העליון, תקרא לו עכשיו, משה איש האלוקים עלה קבל תורה. מה זה לא חוכמה? עלה למעלה, קיבל תורה, כל טוב יפה. אתה יודע מתי אתה נקרא איש האלוקים? כשכולם מחצו אותך, השפילו אותך, סקלו אותך, אתם בטוחים שגנבת מהם כסף, הכל, חשדו באשת איש. ככה כתוב. בכוח. 180 ראשי סנהדראות, חשדו באשת איש. ואתה מברך אותם? ואיזה ברכה? איזה יופי. אומר, זה לא איש, זה לא בן אדם. איש האלוקים, זה בן אדם, זה. ואיש האלוקים. איזה יופי זה. זה בן אדם שאומר, כל מה שעובר עליי, כל הצמצומים שאני עובר, כל... אני רק זורק להשם, אני רק זורק להשם. כל דבר שקורה איתי, דברים קשים, אז רק זורק להשם. השם, אני רק רואה אותך. אני רק רואה אותך בורא עולם. אני לא, לא, ודאי שזה לא אבן, והוא רואה את האדם הזה שבא לזרוק עליו אבן, והוא נודן אותו לקו זכות. אשריך שאתה זורק, אשריך שאתה זורק על האבן. אני, אם הייתי ממקומך, האבן הזאת 30 גרם, אני הייתי זורק 2 קילו. במצב שאני כמוך. 2 קילו. אז הוא דן אותו לקו זכות גם. שמי בן גנם, בן דמי. כן. זה מדרגות. אז ככל שאתה יותר דעת, אתה יותר תוסיף מכאוב. למה? כי השם רוצה לתת לך עוד דעת, עוד חוכמה, עוד... אז מה הוא צריך לדעת? אתה צריך לעשות עוד כלי של יראה. עוד כלי של יראה, אתה צריך עוד מלכות. אתה צריך עוד קישור להשם. אומר בורא עולם, דוגמתה דתפילין. יעיב חוכמה לחכימין, איך? נותן לך חוכמה, אבל לכל חוכמה יש רצועה. קבל את הרצועה, אבל תדע שהמכה שקיבלת הולכת לשתי מקומות. או שתיקח אותה למקום הנכון, כלי של יראה מהשם. אתה המלך, רק אתה הגדול, אתה מה שאתה עושה לי זה הכי טוב בשבילי, ואני מתפחד מזה שעצם זה שבורא עולם, שברא את כל העולם כולו, וזן מיליוני אנשים, מיליארדים, 7 מיליארד של אנשים, וכמוהם פי כמה וכמה חיות ושרצים ורמסים וזה, והעולם, עולם כמין הכל נוהג את זה, ואתה רוצה לשתק את העולם בשנייה, אתה שם פה איזה ננו אחד, 100 ננו, שמשתק כל הכדור, ואף אחד לא יודע ממה זה בכלל, וגם אין מושג לאף אחד, איזה עצום אתה, ואתה חשבת לתת לי היום דוח על האוטו? מה אני בכלל? אין לך מה לעשות? רק תעסק איתי. איזה כיף, וואי, איזה כיף, אתה פתאום אומר, מה? אתה עכשיו עושה לי מריבה עם אשתי בערב חג? אין לך מה לעשות, לך פרנס אנשים. לא, איתך, אני איתך, יד ביד. מה קרה? פתאום אתה אומר, וואי, איזה שם גדול זה, וואי. לא מובן, איך העוצמה הזאת, איך האינסוף הזה, איזה, אכפת לו? מהפעפוס הקטן פה, ומהקטנצ'אנצ'יק פה, ומכה אותנו כאילו, וזה רק כאילו, למה? כי הוא אומר, אתה לא מבין, אני זורק לך מתנה, יאי בן, יפתח את העיניים, יפתח את העיניים, אל תהיה פרייר. אני רוצה, לכל שבת יש מוצאי שבת. אתה יכול לעשות פה כלי לא נורמלי של יראה. ואחרי שיהיה לך כלי לא נורמלי של יראה, אני אוכל למלא לך חוכמה. רוצה לתת לך את החוכמה שלי. חוכמה אינסופית. איך אני אעשה את זה בלי להקוט אותך קצת, שתתעורר ותתחיל ותבחר במקום הנכון? רק מה אל תעשה? אל תבוא מהמקום של המכה הזאת, של הרצועה, ואז תיפול לייאוש ולצד של הסטרחה. כי זה מה שהסטרחה מחכה. הלוואי התייאש. הלוואי התייאש. הלוואי יבין שאין בורא לעולם. אין בורא לעולם. אין השגחה פרטית. עכשיו, זה שיעור שבונה לך כבר את ה... את ההשגחה הפרטית, את המציאות באחדותו של השם, בהשגחה פרטית על כל דבר ודבר. שנים אנחנו נבנים, בונים מדרגה אחרי מדרגה. לדעת, אני עם השם, השם רוצה לי את הכי טוב, וזה כמו לעשות שרירים לאט לאט, אבל אני לא אשכח את זה. כשאני לא אפול למקום הזה שרבנו בא צועק, תקשיב, רק אל תיפול לצד השני, יש לך פה צ'אנס לא נורמלי להביא מכה גדולה. כן, אבל זה התחיל בפיצוץ. אתה לא יודע מה מחכה מאחורי זה. אתה לא יודע מה מחוקר, יכול להיות פה מתנה בדבר הזה. רק תמתין, תעמוד בניסיון. קשר אותו למקום הנכון. עכשיו תראו איך רבנו מקשר כל הדבר לבנימין הצדיק ולבית המקדש. אומר רבנו, יש גמרא. הגמרא זה גמרא במסכת מגילה.
בדף כפף, הגמרא אומרת כך, רצועה הייתה יוצאה מחלקו של יהודה לחלקו של בנימין, ועל זה היה אותו צדיק מצטער בכל יום. אותו צדיק זה דוד? לא, אותו צדיק זה בנימין. הוא ביקש לבולעה וזכה ונעשה ושפיזיכן לשכינה. זה הגמרא. מה הגמרא רוצה? הגמרא מספרת קודם כל לנו, יש מחלוקת בסיסית בגמרא, בכמה גמרות, מסכת יומא, מסכת מגילה, מסכת סוטה, בכמה וכמה מגילות, אותו מחלוקת מביאה הגמרא עם תוספות פה לשם, בקשר למה, האם בכלל ירושלים התחלקה לשבטים או לא התחלקה לשבטים. מה זה אומר? קח את כל ארץ ישראל, פה יהודה, פה בנימין, פה מנשה, פה אפרים וכן הלאה, על זה הדרך. האם ירושלים התחלקה לשבטים, כן או לא? למאן דאמר ירושלים התחלקה לשבטים, אז האזור של ירושלים פלוס בית המקדש, למי התחלק? התשובה היא כזאת. יהודה, אם מישהו מצייר לעצמו פה בקופסה איך נראה בית המקדש, אז אני אתן לכם באופן כללי. זה צד מזרח וזה צד מערב. ככל שאתה מתקדם למערב, אתה מתקדם בעצם לקודש הקודשים. זה עובד בצורה כזאת. קודש הקודשים פה, קודש הקודשים פה, קח את כל הריבוע של קודש הקודשים, מכאן מתחיל ההיכל. בהיכל יש שלושה דברים: מנורה בדרום, שולחן בצפון, מזבח הקטורת ביניהם. ביניהם. שולחן בדרום. מנורה בדרום, כל הרוצה להחכים ידרים. שולחן בצפון, כל הרוצה להעשיר יצפים. מנורה בדרום, שולחן בצפון, וביניהם מזבח הקטורת. יצאת מהאולם, נכנסת להיכל. סליחה, יצאת מהאיכל, נכנסת לאולם. באולם עצמו יש את המזבח הגדול שאתה מכיר, עם הכבש, עם הכבש. קצת אחרי הכבש, 11 אמה עזרת ישראל, עזרת כהנים. 11 אמה עזרת ישראל, 135 אמה עזרת נשים. זה התסריט. ממזרח למערב, בקצרה לרב, עזרת נשים, 135 אמה על 135 אמה, עוד 135 אמה באורך על 11 אמה עזרת ישראל, עוד 11 אמה כאלה עזרת כהנים, ומעזרת כהנים נושק מיד למי? אולי יש ביניהם כמה, איזה חצי מטר כדי לעבור, בום, הגיע המזבח. זה המזבח שעליו מקטירים ומקריבים את הקורבנות. עם הכבש, מה שאתם מכירים, עם מסכת יומה, שהיו עולים בכבש ורבים, ופעם אחת אחד נפל וכן הלאה. איך היה מחולק העסק? שבט יהודה שייך לו כל עזרת נשים, כל עזרת ישראל, כל עזרת כהנים, ורצועה הייתה יוצאה לשטחו של בנימין. מהמזבח רק של בנימין, כל האולם רק של בנימין, ההיכל רק של בנימין, קודש הקודשים בנימין. מה הלייסט הזה שהיה לוקח יהודה מבנימין, שעליו היה מצטער כל היום? איזה רצועה? אם זה הכבש, וכאן יש לי את הריבוע של המזבח, אז שימו לב, אני מגיע מהכיוון המזרחי לכיוון מערב. הקרן המזרחית דרומית, הקרן הזאת, המזרחית דרומית, היא הייתה שייכת ליהודה. ולכן, יש מה שנקרא הסובב. לא היה סובב בקרן הזאת, בכל הלייסט הזה לא היה סובב. כל החלק הזה כולל הלמטה שייך ליהודה. על זה בנימין כל החיים היה בוכה. איך? עכשיו, על מה, אז מה זה הרצועה הזאת? הרצועה הזאת זה מה שנלקח מבנימין הלמעלה, מכיוון שהלמעלה הסובב לא היה מושלם. על הסובב הזה, על הרצועה הזאת, היה בוכה בנימין. המלך לקח לי. תגמור פה, תקח את ה-11 עמוד שלך של הכהנים, ותן את הכל. לא, עוד חתיכה מובלעת היה כולל העלייה, עד ללמעלה שייך ליהודה. למה לא סוח לפוש תחיים? רגע. אז קודם כל יש כמה וכמה סברות, יש גמרא שאומרת, בזכות מה זכה
בנימין לדבר הזה, אז יש הרבה הרבה תשובות בדבר. למה דווקא בנימין זוכה שבית המקדש, כולל כל החלקים החשובים שלו, קודש הקודשים, היכל, כל עניין המזבח, למה שייך אליך? אז יש תשובה מפורסמת, שכשהשתחוו לעשיו, בנימין לא השתחווה. הוא לא היה. בנימין גם לא היה במכירת יוסף. אין לו שום קנאה. אחד התירוצים, נולד בארץ ישראל, מה שאין כן האחים האחרים. תירוץ יפה. אחד התירוצים אומר, שכשעם ישראל עמדו לפני קריאת ים סוף, בנימין קפץ ראשון. עוד לפני יהודה. והיו, אתה קורא את זה בתהילים, שרי יהודה, היו מרגמים אותם, היו רוגמים בהם. מה אתה זה? אבל בגלל שמסר את הנפש ראשון בנימין, אין, לא חולקים כבוד לרב. לך קבל עכשיו את הכי חשוב. יש תירוץ מאוד מאוד יפה שאומר כזה דבר. היו מכנים את בנימין גנב בן גנבת. מכירים? גביע. יוסף מביא את האחים, שם להם את המתכותיהם וזה. כתוב שם שהוא שולח את מנשה, נכון? לא כתוב מנשה, אבל זה היה מנשה ביד ימינו. אומר לו, בגדול החל ובקטון קילה. אמר להם, ככה יש פירוש, אל תפתח את של כולם. אני יודע איפה זה נמצא, בקטון, אצל בנימין. תעשה בדיקה מדגמית. קח את הגדול ביותר, קח את הקטן. בגדול החל ובקטון קילה. פותח את של בנימין, גביע. וואי. כתוב שמה שכל אחד מן השבטים היו מקים אותו על כתפיו. למה? הכתפיים אלה חיבור הידיים. אומר, היד שלך כמו של אמא שלך, שהיא גנבה בידיים את הטרפים, גם אתה גנב עם הידיים את הגביע של יוסף. גנב בן גנבת. מה הוא קיבל בתמורה אותו בנימין? קראנו בפרשה הזאת. בין כתפיו שכן. ידיד השם. אל תקרא ידיד, אלא יד יד. הם אמרו לך, הידיים שלך, הידיים של גנב. ואתה חטפת מהם מלכות כל פעם על הכתפיים. כתוב, הוא בין כתפיו שכן, באמת, המקדש שוכן אצל בנחלתו של בנימין. עכשיו עוד יותר. כתוב, הוא רצועה הייתה יוצאת. רצועה הייתה יוצאת מחלקו של יהודה לחלקו של בנימין, ועל זה היה אותו צדיק מצטער בכל יום. ביקש לבולה וזכה נעשן ושפיזיכן לשכינה. אומרים המפרשים, תראה, כשהוא חטף מהם מכות, אז הוא אמר לעצמו, מה אני יכול לומר? עכשיו, אתה מבין? אדם שיודע שהוא לא גנב. אני יודע, מי יודע? אף אחד לא יודע. אבל הוא יודע, ויוסף יודע, ומנשה יודע. אבל הוא יודע, לא גנבתי. ואתה חוטף מכות. אתה חוטף מכות. אתה לא חוטף מכות מילדים. זה השבטים. כל יד יד, ג'פקה. חוטף פיצוצים. ושותק. מה אתה אומר? הכל מעט השם. הכל מעט השם. הכל מעט השם. יש פירוש שאומר שאם הוא היה מעלה יותר כיסופים להגיד הכל מעט השם, הכל מעט השם, גם הרצועה הזאת של יהודה היה שייך לו. ולכן הוא היה אמר לעצמו, תראה, קיבלתי צער בחיים. השם רצה לגרום לי ליראת שמיים. נכון? יש לך יותר צער מזה? חיים, יש יותר צער מזה לא לגנוב, להיות נידון כגנב ולהיות מואשם כגנב וכבר נחרץ דינך כגנב. ורק אתה יודע, לא גנבתי. אז מה אתה עושה? עובד מול מי? מול השם. מול בור העולם, מה אני מה חיי? אני באמת יודע שאני לא גנב. אבל אתה עשית את כל העסק. אז אתה יודע מה אתה עושה? זורק עליך בלי הפסקה יראת שמיים. רק אתה השם, רק אתה. עשיתי כלי. אומר, וואי, בנימין, אם הייתי עושה כלי, הייתי הולך עם האמונה קצת עוד יותר. גם את הרצועה הזאת הייתה גם שייכת לי. כמה היה שווה לי, פתאום אתה קולט, כמה היה שווה לי לסבול את המכות, את הפיצוצים, את הצער שרבנו מדבר עליו. כל יום ויום אדם חוטף צער. כן, כי כתוב, כי אל דעות השם, נכון? וגם כתוב עוד אחד, תקשיב. כתוב ככה,
אמן. מכון לשבטך פעלת השם. מקדש אדנות, מקדש השם, כוננו ידיך. אז המקדש ניתן בין שתי אותיות, בין שתי אותיות, בין שתי אותיות של השם. וגם דעה, כי אל דעו, כי אל דעות השם. הדעת, החיבור, ככל שאדם יוסיף דעת, יוסיף מכאוב. אבל אתה צריך לדעת כזה דבר. הקדוש ברוך הוא מצד ימין ומשמאל. אתה צריך לדעת דבר כזה. שאמרנו על המקדש, מכון לשבטך פעלת השם, מקדש אדנות, אדנוי, כוננו ידיך. אז מצד אחד אדנות, מצד אחד הוויה. מצד אחד רחמים, מצד אחד דין. האדם צריך לדעת שכשהוא עובר דינים, הוא חייב להכניס המון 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 דעת באמצע, ובסוף זה מה יצא מזה כולו? רחמים. זה מה שקרה עם בנימין. חטפתי פיצוצים בלי הפסקה מהשבטים, אומרים אני גנב, אמא שלי גנבת. לא יודעים שאני, אמא שלי נלחמה בלי הפסקה בטרפים, למגר עבודה זרה לגמרי מהבנים שלה. זה היה התכנון שלה. ושתקנו, והיא שילמה בחייה, ואני משלם בפיצוצים ואני שותק, כי אני עובד מולך השם, אבל אני עושה כלי. והכלי הזה יצר לו להיות, להכין בית מקדש במקום שלו. למה? כי השמות של הקדוש ברוך הוא ניתנה בין דעה ובבית המקדש. בשתי מקומות שאתה צריך לדעת, לקחת את הכוחות שאתה מקבל, את המכות שאתה מקבל, להכניס הרבה דעת, להכניס הרבה אמונה, להכניס הרבה מלכות, אוטומטית אתה מקבל יראה, עושה כלי, מקבל חוכמה, מקבל קרבה להשם. אז בנימין עשה את זה בצורה מושלמת. וכמעט שיחק אותה והכל היה שלו. מחבל שלא חטפתי עוד מכות. הגענו למצב בסוף, בהתחלת השיעור אמרנו, מה אתה כל יום צער אותי? כל יום אתה זורק לי צער, זורק לי עצב? סוף השיעור אתה אומר, תקשיב בעולם כשאתה מרביץ כבר, תן עוד איזה מכה קטנה כדי שנזכה לפרס מושלם שנעבור את הניסיון. כי אז המתנה תהיה עוד יותר ויותר גדולה. תראה מה זה מבט, אנחנו רק צריכים מבט. מה המבט? מה עברנו שעה הזאת? דעת. הוספנו דעת, הוספנו דעת, הוספנו הבנה במציאות שאיך הקדוש ברוך הוא מנהיג את העולם. שנזכה בעזרת השם לדעת הזאת, לחוכמה הזאת. לדעת לעבור את הניסיונות שכל אחד ואחד מאיתנו עובר בצורה מפוקחת, בצורה של עין שיודעת, הקדוש ברוך הוא משגיח עליי. הוא יודע מה הוא עושה איתי. אני לא מבין. אבל אני זורק על השם. וככל שאנחנו נדע לזרוק על השם ולדעת שהוא מנהיג אותנו בדרך הנכונה ביותר, נזכה לעשות כלי יותר גדול. נזכה להיות עם כלי של יראה יותר גדול, הוא יוכל למלא לנו חוכמה יותר גדולה. וככל שיהיה לנו יותר חוכמה, נדע להתקרב לקדוש ברוך הוא, וככה נזכה להיות טובים בעזר השם. אמן.